אני עומדת להראות לכם את הצד הכי קריטי שקרה בעולם. אז מה שקרה לי כאן זה לא שקר, זה אמת. כן, תאמינו לי, זה הדבר הכי קריפי שתראו. אני אכנס עכשיו רגע לגבול. אפילו ההודעה לא נשלחה לי. אפילו ההודעה לא נשלחה לי, זה יותר קריפי. כן, וההודעה ששלחתי לחבר שלי על הדבר הזה היא בהחלט קריפי. תסתכלו, הנה שתי תמונות של הבלוק. שתי תמונות שאתם רואים שהבלוק זז מעליי. אבל זה לא שלחתי. וזה עוד לא הכל. זה לא ישלח לי. אם אתה רוצה זה עוד לא ישלח לי. זה עוד לא הכל, גם זה העיף אותי ככה למעלה. אז תאמינו לי, מישהו באמת מפחד מהירובריין, אז מיינקראפט בדרוק זה לא הגרסה בשבילו. היא מקוללת כולה. כולה מקוללת. הבנתם? אז בינתיים, גם יש גליץ' שמצאתי שבשבילו אני אצטרך לרדת למטה לבדרוק, והגליץ' הזה, תאמינו לי, לא כדאי לכם לראות אותו. אז מה שעשיתי בגליץ' ככה, ראיתם את זה? הנה! העיגול! זה! הוכחות שהסרטון הזה אמיתי לגמרי. הוכחות שהירובריין נמצא במיינקראפט בדרוק. הוכחות אמיתיות לגמרי. ראיתם? ובדיוק כשאני הולך והבלוק הזה די רגיש לחורים, שמתי לב. יש בלוק מסוים שהוא לא יכול ללכת, שהוא לא יכול לעמוד עליו, הוא נמחק, שמתם לב? האם אתם יודעים מה השם האמיתי של אפי וסלר? אם אתם יודעים כפול בין אפי וסלר, אז כל זאת תגלו רק ב1,000 לייקים. רק ב1,000 לייקים. תסתכלו. ראיתם על מה אני מדבר? זה כל כך הירובריין, ואני גם לא יכול לשבור את זה. אני גם לא יכול לשבור את זה. ואני עובר דרך זה. אתם מבינים?